אוקיי, בהמשך לסדרת האייקונים שלנו, אנחנו היום ממשיכים עם אייקון ממש נחמד, של אותו בחור שייצב גם את האייקון הקודם, הירוק. הפעם אנחנו באייקון של האות A, אבל זה סוג של AI, נכון? יש בפנים את הנגטיב של I, סוג של, אולי אם זה היה קצת יותר גבוה, אז ה-I הייתה נראית קצת יותר... ברורה, אבל הנה, אמרתי לכם, AI, אז אתם יודעים. אוקיי, אז זה השוט המקורי שלו בדריבל, התמונה המקורית, הכוונה. עושה פה איזושהי בנייה מאוד מעניינת, אבל היום אנחנו נעשה בנייה קצת אחרת, יותר פשוטה. ונשחזר את האייקון הזה. אז אני פשוט אתחיל לעבוד, אני נועל פה את התמונה, ושוב, אני שם דגש על התבוננות קודם כל. לפני שאני מתחיל בכלל לעבוד, אני רוצה להיות מדויק, בואו אפילו נעלים את ה... אתם יודעים מה? אנחנו צריכים אפילו את הדבר הזה. בואו ניצור פה איזשהו קליפינג מסק. ככה נגיד. ננעל. אז קודם כל אני מתבונן ואני אומר, טוב, מה... איך אני מפרק פה את הדברים לצורות בסיסיות? מעבר למלבן הזה שיש לנו כאן, אני מתייחס פה לצורה עצמה. מה פה אני יכול בעצם כבר להבין? אז מן הסתם, הדבר הראשון שקופץ לעין זה העיגול הזה באמצע. ואותו עיגול אני גם יכול לראות אותו כאן, נכון? ואולי גם כאן בנגטיב. כבר אני מתחיל לזהות את הבנייה פה מהעיגולים. כאן יש לי איזושהי, גם איזושהי סוג של קפסולה כזאת, נכון? צורות שאנחנו עובדים איתן הם תמיד יהיו או איזשהו ריבוע, נכון? או איזשהו rounded rectangle, שבמקרה נגיד של הצורה הזאת שמקיפה, אז הוא נראה בערך ככה, כן? פלוס מינוס. עוד דבר, עוד צורה שיוצאת מה-rounded rectangle, אוקיי? זאת איזושהי קפסולה, אם עכשיו אני אעריך ו... יקבץ פה את כל העניינים, יש לנו פה קפסולה. ועוד וריאציה שהשתמשנו באמת בשיעור של הלב, אני רגע אפתח פה טיפה, זה להשתמש בקפסולה שהיא עם חלק שטוח, אז אני מסמן עם שיפט את שתי הפינות העליונות ומותח, ועם שיפט את התחתונות ומוריד למטה, ויש לנו גם את הדבר הזה, אוקיי? לצורך ההשוואה. אז אלה, אם אני ככה מסכם את הדברים, זה הצורות הבסיסיות שאנחנו עובדים איתן. כמובן שיש לנו גם עובדים עם קווים, נכון? שעוזרים לנו לדייק את הדברים. והעיגול כמובן, שלא הוספתי אותו. אז אלה הצורות הבסיסיות שאנחנו עובדים איתן. ששלושת החבר'ה האלה הם די מאותה, בנויים מאותה צורה, פשוט. וריאציות עם המצבות המעוגלים. וכשאני עכשיו בוחן את הצורה הזאת, אז גם אני מנסה לפרק כל מיני מקומות, כל מיני אזורים לצורות הבסיסיות. אז בואו נראה. אז אני יכול להתחיל ולקחת איזשהו עיגול באמת. נכון? נמקם אותו ככה. וניתן לו פה איזשהו, כמובן, קו מתאר אחר, אולי אדום, משהו שיבלוט. ונדקק. משהו כזה. אוקיי, אז יש לנו פה את העיגול הפנימי. אני יכול להגיד שבעצם מה שקורה כאן זה אותו קוטר בעצם, נכון? זה אותו עניין. אני יכול לשכפל אותו ולקבל את השקע הזה. בואו נשכפל גם כאן את העיגול לאזור הזה ולאזור הזה. אוקיי, זה בעצם אותו רוחב, אותו קוטר. עכשיו אם תשימו לב, העיגולים לא נוגעים אחד בשני, אנחנו צריך לחבר ביניהם עוד מעט. ואפשר גם לדעת את זה, נכון? לפי זה שאנחנו רואים שיש פה איזשהו קו ישר. יש פה איזשהו חלק שהוא ישר. זה לא הולך ככה במין עיגול, יש פה איזה קו. אז בואו ניצור אותו. בואו טיפה נדקק עוד יותר, כשאנחנו מתקרבים פנימה, אז אני יכול לסמן פה את הסטרוק, נקודה 1.
ומה שאני ממליץ לכם, כשאתם מחברים ככה עיגולים, זה דבר נורא פשוט, תראו. אם עכשיו אני אסמן את העיגולים, ואני אעבור ל-Direct Selection, אפשר לראות את הנכון, את ה-Anchor Points, את הנקודות, לא Anchor Points, סליחה, את הנקודות שמהם העיגול בנוי. נכון? ארבע נקודות. בואו גם נשנה את הצבע של ה-Layer, שנראה את זה יותר טוב. רגע, זה הצבע אחר. כתוב, נניח. כמה שאתם רואים בכל אופן. את הנקודות עצמן. יש פה נקודה אחת, שתיים, שלוש, ארבע. כל אחת, נכון? במרחק שווה, 90 מעלות כזה אחת מהשנייה. והטיפ הוא בעצם לחבר את הקווים הישרים שלכם לנקודות האלה. כי בעצם בעיגול, אם רגע אני אעבור ככה ל... הנה, ככה אנחנו רואים את זה הרבה יותר טוב, בקונטרול Y. בעצם העיגול, הנקודות האלה, זה הנקודות הקיצוניות, זאת אומרת, זאת הנקודה הכי גבוהה בעיגול, וזאת הנקודה הכי ימנית בעיגול, זאת הכי תחתונה, נכון? מכאן, ימינה או שמאלה, העיגול רק עולה, לצורך העניין. אז כשאנחנו רוצים לחבר בין עיגולים, אפשר לחבר, נכון? שתי הנקודות האלה, בקו. כי זאת הנקודה הכי ימנית וזו הכי שמאלית של העיגול הזה. אז אני פשוט עם הפנטול, אני יכול ככה לטייל עד שפתאום אני רואה, הופ, אנקור, נכון? מגיע לנקודה. זה כן נקרא אנקור פוינט, אוקיי, צדקתי. אז חשוב לוודא שאנחנו עם הכוכבית, נכון? על הפנטול, כדי שליצור בעצם קו חדש. ועם שיפט, אני עולה בעצם למעלה, נכון? עם קו ישר, מאונח. עד שאני רואה גם פה אנקור. סבבה? אז חשוב באמת לוודא שהקווים האלה נוגעים. כנ"ל נעשה גם כאן. אנחנו קודם, האמת, יכולים לוודא דבר נורא פשוט. בואו נראה אם אני אצליח להדגים את זה. אני רגע לוקח את העיגול הזה ימינה, ומחזיר אותו עד הנקודה הזאת, תראו מה קורה פה. יש לנו את הסמארט גייד הסגול הזה, המאונח, שמראה לנו שאנחנו באותו קו בעצם עם העיגול השני, השמאלי. זה בעצם איפה שהעיגול היה ממוקם גם מקודם. אז לפני שאנחנו מותחים את הקו, עשיתי את זה אבל לא הסברתי, עכשיו הראיתי לכם את זה, חשוב לוודא שאנחנו בעצם ממקמים את הדברים באותו קו אופקי, כן? כשאומר קו אופקי אני אביא פה איזשהו גייד כדי להדגים את זה. זה הקו האופקי שלנו. אוקיי, הגייד הזה שהבאתי לכאן. אז אני מחזיר פה את העיגול ואני רואה את הקו הסגול. פן טול. ובואו נחפש פה את האנקור, הנה. אפשר לראות את הריבוע הזה, נכון? ריבוע ואנקור. לחצתי. עם שיפט כמובן, כדי שהקו יהיה ישר. לחצתי עוד פעם. זהו, חיברנו בין העיגולים עם קו ישר. מעולה. דבר הבא. זה גם נורא פשוט. אנחנו יכולים ליצור פה, עולים לי שתי רעיונות. או ליצור פה איזשהו עיגול מסביב. נכון? אני יכול בעצם להעתיק ולהדביק, קונטרול C, קונטרול F, להגדיל מהמרכז, הופה, בצורה מושלמת ככה, יש לנו איזה עיגול, ואנחנו יכולים גם לחבר כאן עם קו ישר. אופציה מספר 1, אופציה מספר 2, נכון? אמרנו שיש לנו גם את הקפסולה, אז אני יכול בעצם להשתמש ב-Rounded Rectangle, להתחיל ככה, לצייר אותו, ועם חצים למעלה ולמטה, נתחיל ליצור, נכון, את הזווית שלו. בצורה הזאת, אז נניח ויש לי איזשהו... אופה, רגע. תקעה לי התוכנה, אני מקווה שאתם... שלא נתקע גם הזום. רק רגע, או ניתן לו רגע להתעדכן על עצמו.
משהו פה נתקע. משהו נתקע לנו, אז רגע. אני אנסה רגע לעצור את ההקלטה כדי שלא יהיה לנו סתם ככה זמן ריק. רק רגע. אוקיי. אז, איפה היינו? Rounded rectangle. אז אמרנו, אני יכול בעצם להתחיל לצייר, בכוונה אני ככה מתמקם עם העכבר על אותו קו, נכון? של העיגול הזה. יכול להתחיל לצייר אותו ככה, ועם חץ למעלה ולמטה, להתחיל לקבוע את ה... בעצם את הזווית שלו, נכון? כמה הוא עגול או לא. במקרה הזה אנחנו רוצים אותו ממש עגול, כמו קפסולה. ולהוריד למטה. ואז יש לנו גם את הקשת הזאת, וגם את הקו הישר פה שבטח מתחבר, כי יצרנו אותו באמת בעזרת הסמארט גייד, את השייפ הזה. אז יפה, למעשה די סיימנו את האות. בואו רגע נעבור, נסמן הכל, שאני כן אחזיר את הצבע שיהיה אדום, ראינו את זה יותר טוב מקודם. אוקיי. ושיפט M, ואני ככה בודק שכל החללים כאן נראים תקינים, נראה שכן, אחלה. אז זה גם, תעשו את זה בעצמכם, זה אחלה של תרגול. ראיתם, זה לא מסובך, כמה? 1, 2, 3, 4, 5 צורות סך הכל. בואו נוסיף את הצורה השישית, שזה בעצם העניין הזה. אז אני מתמקם ככה על הצלע העליונה, שמאלית, תחתונה, וימנית, ומשחק עם הרדיוס. משהו כזה. אחלה. אז בואו נשכפל ככה ימינה הכל. הנה הבנייה שיצרנו פה. נסמן פה את רק את החלק הפנימי. Shift M. אני יכול להחסיר את העיגול שבמרכז עם Alt ולחיצה. גם את זה אני יכול להחסיר, גם את זה. ובעצם נחבר את החללים האלה. והנה נשארנו עם האייקון הזה. בואו נצבע אותו. אמור להיות לבן בכלל. נצבע אותו בלבן, והרקע שלו בכחול. מעולה. יצרנו את האייקון. אפשר ליצור לו גם את ה... רקע שלו, ולהוסיף לו קצת שדו ככה בשביל הספורט. ליצור לו איזשהו רקע כזה, נדום אפילו את הצבע. נניח ככה. אפשר להכניס לגרופ קודם כל את הכל, אולי בסוף נכניס לגרופ, כי אנחנו רוצים עדיין לעבוד על השייפים האלה. ואני מסמן פה את השייפ, הוסיף לו דרופ שדו. Stylize, Pop Shadow. כמובן שהוא זוכר את ההגדרות כמו מקודם, אבל בכל אופן, מה שעשיתי זה לדגום את הצבע. הצבע שיש לנו כאן פשוט של המילוי. Stylize, Pop Shadow. אפשר לעבוד עם אותו צבע, או צבעים באזור. פשוט כדי לקבל את התוצאה שאתם רוצים. והסתכלתי כאן על הרפרנס, היה לנו... צל שככה יורד למטה, הוא לא הולך לא ימינה ולא שמאלה, פשוט למטה. אז ה-X offset הוא על 0, אנחנו לא רוצים לא ימינה ולא שמאלה, וה-Y offset, ככל שאני אעלה את המספר, הצל ירד יותר למטה, הנה תראו, תראו מה קורה פה, וככל שאני אתקרב ל-0, או יהיה בערך שלילי לצורך העניין, נכון, הצל יעלה למעלה. אז נגיד 15, זה נראה לי בסדר. בלר זה כמה הוא מטושטש, נכון? לעומת כמה הוא ככה לא מטושטש. אז בואו נקבע אותו גם באזור ה... גם באזור ה-15. קצת נוריד לו את האופסיטי. 50%. נראה מעולה. אוקיי, אז ככה בעצם שחזרנו את האייקון הזה. טכניקה די פשוטה.
תתרגלו אותה, תעשו אותה בצורה מדויקת, מה שדיברנו היום עם הקווים האלה אפילו, אני חושב שזה היה אולי החידוש לעומת דברים קודמים, שתי הקווים האלה, תרגלו אותם, תעשו את זה. ותראו באיזה קלות ופשטות, מחברים את הצורות ויוצרים משהו שככה נראה מגניב וזורם וכולו. אז יאללה, עשו את זה בעצמכם וספרו איך היה.